בואו איתי למסע קצר של 2 דקות, בואו תזכו להציץ מחדש של הליצן הפוליטי המוביל במדינת ישראל. אני קורא לו ליצן כי גדשה הסאה, נחצה גבול הטעם הטוב, זה שהיינו מחייכים בשקט בעקבותיו בכל פעם מחדש. אני מדבר על חבר הכנסת ויושב ראש מפלגת יש עתיד, האיש ששוהה במגרש הפוליטי כבר כמעט עשור, ולא מספיק בכל פעם מחדש להביך את עצמו, להביך את אלו שבוחרים בו. כי אין לי ספק שמדובר בלא מעט אנשים אינטליגנטים שמשום מה עדיין לא זיהו את הנבחר שלא מהסס חדשות לבקרים לזרוק אמירות חסרות בסיס ובעיקר חסרות סיכוי שלא להיחשף תוך זמן קצר בחוסר רצינותם. הנה לכם מה שאמר יאיר לפיד לא מזמן. אני רוצה להפנות מפה שאלה לראש הממשלה נתניהו. מר נתניהו, אני מבקש תשובה לשאלה אחת. למה אתה לא אומר את האמת בעניין החיסונים? אנחנו אנשים בוגרים, גם אם האמת לא נעימה, נדע להתמודד איתה. נוכל להתמודד עם אכזבות, עם קושי, כל עוד אומרים לנו את האמת. אנחנו מבינים שזה קשה להשיג חיסונים, אין שום סיבה לשקר. כשאתה אומר משהו, אזרחי ישראל רוצים להאמין. הם רוצים חיסון נגד המגפה, הם רוצים להאמין לראש הממשלה שלו. אז הם יחכו לחיסון בינואר, והוא לא יגיע. עכשיו תבינו, הבוקר נחתו כאן החיסונים הראשונים של חברת פייזר. איתה הגיע ראש הממשלה להסכם אספקה של מיליוני חיסונים, למרות שישראל היא כפר במונחים גלובליים. במקביל יגיעו לישראל עוד מיליוני חיסונים של חברות אחרות. זה הפריע ליאיר לפיד לשחרר ככה סתם אמירה בלי שום בסיס והיכרות עם המציאות? ברור שלא, עובדה. למה? לא יודע. בדיוק כמו בפעם הקודמת בה הבטיח לפיד לכל עם ישראל שנתניהו הפסיק להבין את אמריקה. זוכרים? הנה תזכורת. לא תסתדר עם האמריקאים, מר נתניהו. האמריקאים לא עובדים כך. אני יודע שאתה חושב שרק אתה מכיר את אמריקה, אבל זה כבר מזמן לא נכון. התפיסה שלך את אמריקה מיושנת ולא רלוונטית. זוכרים שמאז אותה קביעה חלולה ששחרר לפיד חתמה ישראל על הסכמי שלום בהם היו מעורבים האמריקאים, אותם הפסיק נתניהו להבין שהם גם אלו שיצאו מהסכם הגרעין ונלחמו במועצת האו"ם לטובת ישראל? אני שואל ברצינות, תאומית, מי אתם? מי אתם האנשים שמצביעים לפוליטיקאי שמביך עצמו בכל פעם בצורה לא רצינית, לא מתוחכמת ובעיקר כזו שמונעת רק משנאה ורצון ליצור כותרת לרגע? אתם לא חושבים שמגיע לכם יותר? זה בסדר גמור להיאבק בשלטון נתניהו, זכותכם. אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, אבל לא בא לכם להעמיד בראש המאבק מישהו שווה ערך, כזה שקודם כל יכבד אתכם ואת עצמו.